שלום, אני דוקטור אלה שראל מחלב. אני מודרכה ארצית ביחידה להתמודדות במצבי חירום, משבר ואובדנות, וגם מרצה במכללת לוינסקי לחינוך בתוכנית לחינוך מיוחד. אחד התפקידים החשובים של בית הספר, תמיד, ובמיוחד בזמן משבר, הוא לספק לילדים מרחב רגשי. בבית הספר אנחנו פחות או יותר יודעים איך לעשות את זה. שאלה איך עושים את זה במרחב הווירטואלי, במציאות של משבר שמתיש את כולנו. בדקות הקרובות אני מזמינה אתכם להתחבר למשמעות התפקיד ולקבל רעיונות איך אפשר ליצור מרחבים רגשיים גם מבעד למסכים. אז בואו נתחיל. אולי אתם זוכרים, ב-14 לדצמבר 2010, ישראל שלחה משלחת סיוע לתושבי האיטי בעקבות רעידת אדמה. המשלחת כללה 220 אנשי צוות, ביניהם יחידת החילוץ של פיקוד העורף. אחד הדברים הראשונים שהמשלחת עשתה היה לעלות למקום גבוה ולחפש שטח אדמה ללא הריסות. הם סימנו עליו ריבוע ותקעו שלד גדול כאן בית ספר. הם איתרו ניצולים שיוכלו להפעיל את בית הספר וסמכו על כוחה של קהילה מוכת אסון. בפעולה מורכבת אך פשוטה זו הם בנו שגרה חדשה לקהילה בטראומה, פינו את המבוגרים ואפשרו להם לחפש ניצולים. וחיברו רצפים לילדים אבודים. עבור התלמידים בהאיטי, בית הספר הארעי נתן תקווה, ואפשר להם ציפייה להחלמה בחוויה סוף העולם שלהם. ולמורים? למורים זה נתן משמעות ועשייה, שני רכיבים שמפחיתים סימפטומים של פוסט-טראומה כתוצאה מחשיפה לאסון. בדומה לילדים בהאיטי, גם הילדים שלנו היום חווים אובדנים רבים. חלקם מתמודדים עם מוות של בן משפחה, אובדן של יציבות כלכלית ומשפחתית, קשרים חברתיים שנפגעים. דיכאון שלהם או של אחד ההורים, חרדה ואי ודאות. שעות המסך שלהם גדלו, שעות השינה שלהם נפגעו, הם חשופים לשיח מקטב ולפגיעה ביכולת שלנו המבוגרים להיענות לצרכים הרגשיים שלהם. לכן, לצד ההורים, לנו, אנשי החינוך, יש תפקיד חשוב. אנחנו יכולים ליצור שגרה חדשה לתלמידים, שגרה חינוכית מיטיבה. להכניס את השמחה לכיתה ולייצר מרחב רגשי בטוח, כזה שיאפשר להם לזהות את הרגש שהם חווים, לדעת לבטא אותו במילים. וללמוד לווסת את הרגש. בזמן שלנו כאן יחד אני אתמקד באיך נוכל ליצור מרחב רגשי. ובכלל, מה זה מרחב רגשי בטוח? מרחב רגשי בטוח זהו המרחב בו הילד מזהה שהמבוגר מולו רוצה להיות איתו, סקרן לשמוע מה עובר עליו, וחזק מספיק להקשיב גם לרגשות של עצבות, פחד, כאב ובדידות. במשבר או אסון אנחנו לא יכולים לשנות את המציאות עבור הילד. אנחנו לא יכולים להחזיר לו את האובדנים שהוא חווה. אבל אנחנו כן יכולים לאפשר לו לשתף אותנו בקושי. לא להשאיר אותו לבד עם המצוקה, ובכך להקל מעט על הכאב הנפשי שלו. עיתות משבר לא לוקחות לנו את החופש לבחור איזה מורים אנחנו רוצים להיות, הן רק משנות לנו את המרחב בו אנחנו יכולים לעשות את זה. ולמזלנו, אנחנו לא עובדים במרחב בו יש ריבוע אדום על הקרקע, אלא במרחב בו יש ריבועים במסך. מתחילת התקופה הזאת אני לא מפסיקה לחשוב על השאלה איך אני יכולה לייצר קרבה וליצור מרחב רגשי מבעד לריבועים השחורים. אז דרך אחת שוודאי מוכרת לכולנו בשלב הזה, היא שימוש במשחקי קרבה. למשל, לשנות את השם ולכתוב את התחביב במקום, לכתוב בצ'ט משהו טוב שקרה לי, לקחת אותנו לפינה אהובה בבית, לשלוח תמונה של רגע שמח, ועוד משחקים שמחזקים את תחושת השייכות, מעמיקים היכרות ומכניסים קצב לכיתה. היום, כל שיעור צריך להיפתח במשחק קצר, שייצור קרבה ויכניס את השמחה. אבל אני רוצה לנצל את הבמה הזו ולהציע עוד דרכים לקיים מרחבים רגשיים. אחת הדרכים שאני רוצה להציע לכם לבחון היא התגובה שלנו לאירועים שמתרחשים במהלך השיעור. אתם בטח מכירים את זה שתלמיד מקשקש לכם על הלוח השיתופי באמצע השיעור, ותלמידים אחרים מצטרפים אליו כי הם בטוחים שזה משעשע. כשזה קורה, מתרחשים, מתרחשים אצלנו בו זמנית שני דברים מנוגדים. אחד, אנחנו כועסים, נעלבים. אני למשל חושבת לעצמי, איך הם עושים לי את זה אחרי, אחרי כל מה שאני עושה למענם? באופן טבעי... אנחנו מרוכזים בעיקר בעצמנו, ולרוב הפעולה שעולה לנו בראש היא למשמע. אבל אז, אנחנו גם נזכרים שהם ילדים. התפקיד שלהם תמיד, ובמיוחד עכשיו, זה להישאר ילדים. ואנחנו, אנחנו אנשי המקצוע. התפקיד שלי הוא להדריך אותם, לעזור להם לעשות סדר בעולם הפנימי שלהם, ולגרום להם לאהוב את הלמידה. כדי שהם יוכלו לעבור את התקופה הזאת עם מינימום נזקים נפשיים. אני יודעת שכמו שאני בתשישות זום ובגעגוע לשגרה, גם הם ודאי מתגעגעים לחיים במרחב הפיזי. אז במקום להעניש אותם, לנאום להם, לסמן הערה במשור וליצור עוד מתח לזה הקיים ממילא, אני ממליצה לכם להביע אמפתיה למצב שלהם ולומר משהו כמו... בטח אתם מתגעגעים לימים שלפני המשבר, לשובבות, לרעש שפתאום נעלם ולשטויות בהפסקה. אז קחו לכם רגע, תשתעשעו לכם על הלוח, ואז נמשיך לפתור את התרגיל במתמטיקה. בתגובה אמפתית זו אנחנו פותחים להם מרחב רגשי שמעביר מסר שאני רואה אותם. מבינה את הצרכים שלהם במציאות של המשבר. הם זקוקים לזה, אנחנו זקוקים לזה. כי במצבי משבר אנחנו רוצים לייצר כמה שפחות דרמה. גם ככה, הכל דרמטי מסביב. היכולת שלי להגיב בצורה ספונטנית, להניח לרגע בצד את המשימה ולזרום עם הרגע כך שייפתח מרחב רגשי, תלויה בעיקר בתפיסת התפקיד שלי. בהבנה של הצרכים הרגשיים של התלמידים וביכולת שלנו לגלות אמפתיה. אבל התגובה שלנו היא רק דרך אחת לפתוח מרחב רגשי. דרך נוספת היא תכנון השיעור כך שהתלמיד יהיה במרכז. היום, יותר מתמיד, אני מגבילה את הזמן שאני מדברת ומרחיבה את הזמן שלהם לדיון, תרגול ועשייה. אני מכינה שאלות מעוררות עניין, דואגת שיתאפשר להם להחליף דעות, רעיונות ומחשבות, מנסה לחשוב בצורה הכי יצירתית כדי לעורר את הרגש שלהם, להגביר את המעורבות שלהם בלמידה. אני עושה את זה גם כי אני סקרנית לשמוע אותם, ובעיקר, גם כי אני כמוהם, מתגעגעת להתלהבות שלהם בשיעור, לחיים, לרעש. אל תטעו, כיף לי לדבר. זה גורם לי להרגיש שאני מספיקה את החומר. זה מרגיע. רק חשוב שנבין שכשאנחנו במרכז, אנחנו מצמצמים לתלמידים את המרחב הרגשי. משום שאנחנו מונעים מהם לעשות את החיבור הטבעי בין הנושא הנלמד לעולמם הפנימי. ולא פחות חשוב, אנחנו לא מאפשרים אינטראקציה חברתית שכל כך חשובה בימים אלה. תנו להם לדבר, תשאלו אותם שאלות שיכולות לחבר את התוכן לעולם שלהם. אז תהיה שתיקה. זה נכון, בזום יש יותר שתיקות. אחרי הכל, רוב הזמן הם על השתק. כשיש שתיקה, חשוב שנחכה. אל תאיצו בהם. תנו להם את הזמן להתלבט, לארגן את המחשבה כשהשקט נמשך והופך להיות מביך. אני לא ניבלת, אלא מסבירה. השקט מאפשר לנו לחשוב, לנשום, להאט את הקצב ולבחון האם המרחב מספיק בטוח. יש ימים שאני קמה, בטח זה קורה גם לכם. תופסת את הראש ומרגישה שעוד זום אחד ואני יוצאת מדעתי. ברגעים האלה ברור לי שאנחנו לא יכולים לקחת את המערכת שהייתה טובה למרחב הפיזי ולצפות שהיא תעבוד בדיוק באותו האופן גם במרחב המקוון. אנחנו צריכים לעשות שינוי וליצור משהו חדש. זו באמת הזדמנות שלנו ללמד כמו שהיינו רוצים, ליצור קבוצות קטנות, להיפגש עם קבוצות של תלמידים להעשרה או תגבור, לחבר בין כיתות ולגוון בין מורים. היום בלחיצת כפתור פשוטה אפשר לחבר בין בתי הספר ובין תרבויות. ללמידה מרחוק יש הזדמנויות שלא היו לנו קודם ורק חלמנו עליהן. בית ספר עשיר באנשי מקצוע, ולכן בקלות אנחנו יכולים לקחת נושא שחוצה מקצועות, כמו למשל משאבי התמודדות, וליצור בכל מקצוע משימות מגוונות שיכול לחזק את המשאבים האלה של התלמידים. למשל בתנ״ך, אנחנו יכולים להזמין את התלמידים לערוך השוואה בין שמואל המבקש נפשו למות, לבין איוב, שלמרות האסונות הרבים שהוא חווה, הוא מתמודד ומוצא כוחות. בספרות להציע לאנטיגון השמורת הלב דרכים להתמודד עם תחושת הכאב והאובדן על פני המוות. גם במתמטיקה החוויה שאני לבד מול התרגיל וכל הערך העצמי שלי עומד למבחן, מזמנת חיפוש אחר דרכי התמודדות עם מצבי תסכול ומתח. תראו איך שילוב השאלה איך אתה מתמודד עם מצבי תסכול ליד התרגיל, יכולה לעזור לילדים למצוא כוחות ולתת אישור שלפעמים המתמטיקה באמת מלחיצה אותנו. אחד השיעורים החשובים בימים האלה הוא שיעור חינוך גופני. בו ממש אפשר לחוות את המעבר מדכדוך ומתח להתרוממות הרוח. היום יש לנו אפשרות לארח את המורים לחינוך גופני למספר דקות של מתיחות לצורך חידוש הכוחות בין השיעורים או רגע לפני בחינה גדולה. אפשרויות אלה לא היו לנו קודם. תחשבו, המורה לביולוגיה יכולה להיכנס, לעשות שיעור פתוח והיא מלמדת כיצד הגוף מתמודד עם מצבי מתח ואיך המערכת הגופנית מגיבה למציאות החדשה. כשבמקביל היועצת יכולה לפתוח מפגש פתוח לתלמידים בו היא מתרגלת עם הילדים דרכים להפחתת חרדה ומתח. היום, יותר מתמיד, המציאות החדשה יוצרת לנו גמישות והזדמנויות חדשות, כאלה שלא היו לנו קודם. אנחנו יכולים לייצר ימי למידה מגוונים, שמשלבים מוזיקה, אומנות, או קולנוע, לפי המגמות והכוחות שיש לכם בבית הספר, וליצור מציאות חדשה עם מרחבים רגשיים רבים. אז נסכם רגע מה שהיה לנו עד עכשיו. דיברנו על משחקי קרבה שאנחנו כבר מכירים אותם, וגם הזכרנו עוד שלוש דוגמאות לפתיחת מרחבים רגשיים אקראיים. תגובה אמפתית, לשים את התלמיד במרכז, ולמידה רגשית חברתית. זה נשמע פשוט, אבל כדי שנצליח לעשות את זה לאורך זמן, אנחנו צריכים להחזיק באמונה שאנחנו לא קורבנות של המציאות, ורגע לנשום. וכדי לנשום, אנחנו צריכים מסכת חמצן, ממש כמו אלה שיש במטוס. מזמן לא טסנו, אבל כולנו זוכרים היטב את סרטוני הבטיחות בתחילת כל טיסה על מסכת החמצן. בסרטון הדלת מסבירה שהמבוגר עוטה את המסכה, ורק אחר כך חוזר לילד. המסכה במטוס לא מציבה לנו את השאלה, את מי נציל קודם, אלא מאפשרת לנו לדאוג לעצמנו למען הילד. אז איך אני מייצרת לעצמי את מסכת החמצן הזו? כולנו נורא מבולבלים. מקום העבודה ושעות העבודה התמזגו עם הבית ויצרו תחושה שהעבודה לא נגמרת לעולם. חשוב לנו להיות זמינים לילדים ולהורים, הם זקוקים לנו במיוחד עכשיו, אבל גם חשוב לנסות לסמן את הגבול בין העולמות. למשל, לעבוד בצוות, לעשות סדרי עדיפויות, להבחין בין חשוב לדחוף. להגדיר את מספר הישיבות השבועיות ואת המשך שלהן. לתכנן ישיבות צוות קצרות וממוקדות לצד אלה שהן ישיבות ארוכות יותר, ישיבות בחירה, לשיתוף בידע וליצירה. וכמובן, לוודא שאין ישיבות בערב. הערב זה זמן למנוחה. בתחילת ישיבה אני תמיד מציינת מתי היא מסתיימת. ואני מסיימת אותה שתי דקות קודם. בסוף אני מבקשת מכל המשתתפים לכתוב בצ'אט מה הם מתכוונים לעשות אחרי הישיבה. ואנשים כותבים לשתות קפה, לקרוא ספר, לנוח, לצאת לגינה. וברגע אחד מסומן לו הגבול בין עבודה למשפחה, נוצרת קרבה, יש לגיטימציה למנוחה, ובעיקר זה עושה חשק ללכת ולעשות משהו שעושה לנו טוב. ויש עוד דבר שעוזר לי בימים האלה. ללאה, החברה שלי, ולי יש מנהג. אנחנו קוראות לו קפה במרפסת, כל אחת מהבית שלה. בזמן הזה אנחנו מחליפות רעיונות למערכי שיעור ונותנות אה, כוחות אחת לשנייה. אבל זה לא זמן עבודה. זה זמן חברות, יש בו הכל, תסכול, בכי, צחוק, יצירה, תמיכה, ובעיקר אמונה. אמונה שאנחנו יכולות להתמודד עם האתגר העצום שמונח לפתחנו בעת הזו. יש עוד חברים במעגל שלי, אבל מה שמיוחד בלאה זה שהיא אשת חינוך. אתם יודעים, בין אנשי חינוך יש שיח מקצועי כזה שזר לא יבין. תחשבו את מי אתם היום מכניסים למעגל שלכם. עם מי הייתם רוצים לשתות קפה במרפסת? תעשו לכם לאה. זה הזמן להכניס את הקולות המיטיבים, את הקשרים המחזקים. אלה שמחפשים אחר הטוב, האפשרי והמקרב. שעת משבר זה זמן להנמיך את הקולות המחלישים, השחוקים, הממורמרים. תשמעו אותם לימים של אחרי המשבר. התמונה הזו, אתם מזהים אותה, היא רצה ברשת. אתם יודעים מה יש עליה? יש עליה אישורי בריאות. בשעה שבשיח הציבורי הועברו מסרים ציניים על אישורי הבריאות. אבינוע מרק, מורה מתלמוד תורה הראם בירושלים, פיגש מהתלמידים כל בוקר לתלות את אישורי הבריאות על הלוח, ופשוט לומר תודה שהם בריאים, שהם כאן. בפעולה חינוכית פשוטה הוא תרגל את הכרת הטוב, חיזק את תחושת השייכות, והעביר מסר שזה זמן לאחדות. הפעולה הזו חצתה את גבולות בית הספר של המורה, כי היא הגיעה במקרה גם אליי וחיזקה אותי. זה מדהים כל פעם מחדש איך פעולה כל כך פשוטה עושה הבדל גדול. מבטיח קיר במרחב הפיזי יוצר מרחב רגשי ללא מילים. כולנו יכולים לחוש בו, רק מהתבוננות בתמונה הזו. ואני אגיד ככה עוד משהו חשוב, שלפעמים אני צינית, אני מודה, אבל בעת משבר חשוב להניח את הציניות בצד. זה לא זמן לציניות, זה זמן לתקווה ולהכרת הטוב. תזכרו, יש לנו הזדמנויות ייחודיות שאין למערכות אחרות. יש לנו תשתיות ליצור ודאות במציאות של אי ודאות, ולייצר שגרה חדשה ומיטיבה לנו, לתלמידים שלנו, להורים ולקהילה שלמה. כי אנחנו אחת המערכות הגדולות בישראל, אנחנו מבלים שעות עם הילדים. יש לנו אפשרות ליצור קשר עם התלמידים בכל כך הרבה דרכים. ואולי הכי חשוב, אנחנו אחראים על איך יראה היום הלמידה שלהם. הרגשה שתלווה אותם מהמפגש בבוקר איתנו ועד ארוחת הערב המשפחתית. לא פשוט לנו בימים האלה, ובכל זאת, מכל התפקידים במשק הישראלי שהתגייסו להתמודד עם המשבר, לא הייתי מחליפה את התפקיד שלי. בכל בוקר ילדים מסתכלים עלינו, לומדים מאיתנו איך להתמודד. ומצפים שנחזיק עבורם את התקווה. המשבר יחלוף, אבל חוויית המשמעות תישאר עוד זמן רב.